הסיבוב השלישי המוקדם בליגת האלופות, משחק הגומלין, מכבי תל אביב מארחת את באזל משוויץ. בשבוע שעבר באזל ניצחה 1-0. פאביאן פריי, כדור מצוין, וזהו דגן, המגן ששועד קדימה, מוציא לרחבה, זהו שטוקר, לא מצליח להשתלט, ויש כדור עונשין מ-11 מטרים, יש עבירה שם לשטוקר, והשופט הצרפתי מצביע על הנקודה הלבנה. האם השריקות של הקהל יוציאו את שם הריכוז עם הביתה לרשת? 1-0 באזל, זה קורה כבר בדקה ה-50, פתיחה חלומית לבאזל בעקבות הטעות הקשה, המיותרת לגמרי של ייני. באזל 1, מכבי תל אביב 0. כדור אצל זהבי, ייני חופשי על הקו הימני, טעות קשה של זהבי, מאבד את הכדור הזה לשטוקר, סלח האיש הפנוי, סלח מגיע לכדור הזה, וסלח שם את זה בפנים! 2-0 לבאזל, ומי מבקיע? מוחמד סלח, שעכשיו משיב לקהל של מכבי תל אביב. טעות קשה של זהבי, שמאבד את הכדור הזה לשטוקר, ואף אחד לא לוקח את סלח, שפנוי לגמרי. באזל 2, מכבי תל אביב 0. שטוקר, מעטל בייני, מכניס את הכדור הזה לשטרלר, ומי האיש החופשי עכשיו? איזה גול! 3-0! דיאז שם את הכדור הזה בחיבורים, ושוב, מי התחיל? שטוקר, ותראו את ההסתה הזו של שטרלר, ודיאז, למה הוא חופשי 20 מטר מהשאר? למה אף אחד לא לוקח אותו? בן חיים מכניס את הכדור לרחבה, שר במקום, זה מגיע לרדי. אלברמן, עכשיו הכדור אצל יצחקי, מצב מצוין, סומר עודף, שער עצמי. 3-1, יש כאן שער עצמי של פאביאן שר, אולי מחזיר את מכבי תל אביב למשחק הזה. זהו זהבי, צריך לבעוט, למה הוא מחכה? זהבי, לרשת! 3-2, בתוך שתי דקות, מכבי תל אביב. תראו את הביצוע הזה של זהבי, פעמיים הוא ניסה קודם לכן ולא מצא את המסגרת, ועכשיו עבר בקלות את שר, מצא את הרשת, יופי של שער. זה מגיע למיכה, מול ספארי, עוד הגבה, דגן מרחיק, רדי! יש! 3-3! הנה ההגבה של יצחקי, מיכה בצד השני, מוציא את הכדור, הרחקה לא טובה של דגן, ואיזה ביצוע של רדי, הכדור בפנים. הנה שריקת הסיום, מכבי תל אביב תהיה בשלב הפלייאוף של הליגה האירופית, ובאזל בדרך אולי לשלב הבתים של ליגת האלופות.